ארגון ה-OECD פרסם היום את הדוח השנתי לשנת 2015 אשר משווה בין מערכות החינוך החברות בארגון. מהנתונים עולה כי ישראל השתפרה בחלק מהמדדים, כאשר המדד הבולט ביותר הינו השיפור בשכר המורה. שלום ליפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים. שלום וברכה. טוב, אז מצד אחד יש שיפור שצריך לברך עליו, אבל מצד שני, איך לומר בעדינות, זה לא באמת מספיק לפרנסה. אמת. לא רק שזה לא מספיק. קודם כל אנחנו מברכים על כל שיפור. זה שיפור קטן, אנחנו עדיין רחוקים מהיעד שהצבנו לעצמנו, וגם שמדינת ישראל צריכה להציב כלפי ציבור עובדי הוראה. רק לסבר את האוזן, בעקבות הרפורמה של אופק חדש והתיקונים בהסכמים שעשינו, שכרו של מורה כ-69% משכרו של מורה במדינות ה-OECD. כן. יתרה מזאת, מורים בבתי הספר היסודיים עובדים 1,263 שעות, כלומר 100 שעות יותר ממורה שעובד בבתי הספר היסודי במדינת ה-OECD. כן. וגם זה צריך לתקן. אז לא רק את השכר, צריך לתקן גם את ההפחתה של השעות הפרונטליות, ובוודאי גם את תנאי עבודתו של עובד הוראה בבתי הספר. כן, אז בואי רק נסבר את אוזן הצופה. אם אנחנו מדברים על מורה עם ותק של 15 שנה, ולצורך העניין מחנך או מחנכת בבית ספר יסודי, אנחנו מדברים על שכר שעומד על כ-9,000 שקלים. איך אתם מצליחים להסתכל למורים האלה בעיניים ולהגיד להם, רבותיי, קומו כל בוקר לכיתה של למעלה מ-30 ילדים, תעשו את עבודתכם נאמנה, ובסוף גם ישאלו אתכם למה אתם חודשיים בחופש? אני מברכת על השאלה הזאת, וזה הדבר באמת שאנחנו שואלים כל יום, גם את האוצר וגם את משרד החינוך. זה רק מוכיח דבר אחד, הציבור היקר הזה הוא ציבור שבא מתוך אידיאל, מתוך שליחות. אבל זה ציבור גם שצריך לפרנס את עצמו וגם את המשפחה שלו. ולכן אנחנו דרשנו, וגם היום הוצאתי מכתב מאוד חמור גם למשרד האוצר וגם למשרד החינוך, שאנחנו דורשים לשבת, לפתוח את ההסכמים ולתקן את השכר של ציבור עובדי הוראה. אסור לנו להניח ולנוח על זרי דפנה עד שלא נגיע ליעד. כן. כדי שמורה בישראל יוכל להשתכר בכבוד ויוכל באמת לקבל את המגיע לו. לעולם לא ישלמו למורה את מה שמגיע לו. כן. מורה תמיד ייקח עבודה הביתה, אבל צריך לתת שכר עולם והוגן על העבודה הרבה והקשה ועל המקצוע הקשה והשוחק שמורה עוסק בו. טוב, אז כשמציגים כך את המציאות, נשאלת השאלה איך מגייסים מחר מורים לעתיד. ניקח למשל צעירה ממוצעת בת 23, 4, 5, אחרי שירות צבאי, ראתה את העולם ורוצה להיכנס למקצוע הוראה, אז היא מסתכלת על הנתונים הללו, אני לא בטוח שהיא תמהר למשרד החינוך. העובדות מדברות בעד עצמן. נכנסים כמות לא מבוטלת של אנשים שמסיימים, סטודנטים שמסיימים את המכללות, מתחילים את עבודתם ואחרי 4-5 שנים עוזבים את המערכת. הם עוזבים את המערכת גם בגלל השכר, גם בגלל העומסים וגם בגלל חוסר הגיבוי. ולכן אני שוב חוזרת ואומרת, אנחנו כן. חייבים לדאוג, א', שבאמת כוחות רעננים חדשים איכותיים ומטווים ייכנסו למערכת החינוך. אנחנו צריכים גם לדאוג שאותו כוח איכותי נכנס גם יישאר, וגם להטיב את שכרם של המורים מבעלי הוותק של 20 שנה וגם בעלי הוותק של 30 שנה. כי בל נשכח שאותו מורה צעיר שנכנס למערכת, כן. הוא גם, לאחר כמה שנים הוא יהיה גם מורה ותיק. מה שהם עושים למערכת החינוך בחוסר תקציב ובחוסר שכר עולם. ולזה אסור לנו להסכים. כן, בהחלט דברים ברורים. יפה בן דוד, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.